עכשיו, וגם היה שידוך נפל. אצל אשכנזים זה יותר קריטי, אצל הספרדים, אתה יודע, שידוך זה לא נורא. היה שידוך, ביטלנו שבוע לפני החתונה. אנחנו בדין תורה על הספה. הם זורמים אצל החסידים, אני שמעתי את זה באשכנזים וליטאים. עדיף להתגרש בזה, נכון? למה? כאילו, זה נקרא שאתה לא אמין בעסקים. כאילו, עדיף שהבן שלך תתגרש והכי אותי אמין בעסקים. כמין מחשבה כזאת. איי סוברת, איי גם אני אסבור. קיצור, זה איי איי. רבותיי, בן אדם שבר שידוך, ואז ישר המחשבות, וואי וואי חביבי, נפל לך שידוך, אתה גר בבני ברק אחי, אתה גר בלא העריות, גובה העריות. אתה יודע מה מדברים עליך עכשיו ביצקוביץ'? למה הוא שבר את השידוך הזה? קלטו שהוא לא רציני, מי התחתן איתו? שבן אדם שהיה חתן, שרו לו כבר, שמח, וואי, רבותיי, חבל על הזמן, הוא נשבר, עכשיו פתאום עוד שלושה חברים בישיבה מתחתנים. הוא היה צריך להתחתן לפני חודשיים כבר. וכל הזמן הוא נשבר, וקראו את זה רע, קראו את זה רע, אני לא, יא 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 יא. וקראו אצלך, כן? אתה איזה אישה אחת, וקראו אצלך, כן? אתה איזה אישה אחת. זאת השני אמא שלה, כל אירוע בא אליה, נו מה עם החתונה שלך, יאללה, בקרוב אצלך, מה עם החתונה, יאללה, בקרוב אצלך? צבדה אותה, כל חתונה, מה עם החתונה שלך, בקרוב אצלך? יום אחד הייתה הלוויה לזה, סבתא אחרת. הילדה באה לדודה בת 95, אמרה לה, נו מה עם הלוויה שלך, יאללה, בקרוב אצלך, יאללה! מאז היא הפסיקה עם בקרוב אצלך, היא פחדה מהגזרה שבע, קרוב קרוב. התקרב לאור. איי, איי, אני ממשיך קדימה, אני ממשיך קדימה, מה שלא יהיה, רבי ישראל, מה שמר?